היי כולם, מה קורה? מה נשמע? היום זה סרטון הראשון לכבוד פורים ואני כל כך כל כך שמחה ומתרגשת למרות שאין לי כמעט רעיונות לפורים הזה כי אני מרגישה שכולם עשו הכל. אז אם יש לכם רעיונות, תכתבו לי למטה בתגובות אבל הפעם אני הולכת לנסות ביחד איתכם, בדיוק כמו בשנה שעברה, כל מיני דברים מיוחדים שמצאתי בחנויות הזולסטוקס, מקסטוקס, כל הדברים האלה לפורים. אז יש פה כמה דברים ביחד איתי שמצאתי שם ואנחנו הולכים לנסות ביחד. והדבר הראשון זה יהיה כמובן כאיך טל יכולה בלי פאות. האמת שאין לי שמץ של מושג איזה פאה הזאת, פשוט ראיתי אותה והיא הייתה נראית הכי נורמלית והכי דומה למה שאני מקבלת באי-ביי או באלי אקספרס ממה שאני מזמינה. תציעי את זה פה. יש לה פה גם תווית וזה, פאה מושקעת, אל תראו אותה. אוי לא. אוי לא. הלו. אומייגאד, הפוני נכנס לי לעיניים. אני נראית כמו איזה זמרת משנות ה... לא יודעת מה. ממש אבל ממש לא מוצלחת. ולמה יש לי פה איזשהו משהו עומד כזה? אוי אוי אוי. טוב, בעצם זה לא הכי הכי נורא כמו שדמיינתי את זה. זה כאילו יכול להיות יותר גרוע. אני שמה לה איזה כובע. היא יכולה להיות ממש מגניבה, הפאה הזאת. אחלה מראה יש לי, אני חושבת. הדבר הבא שמצאתי זה את הדבר הזה, וזה סוג של כאילו מסמר שאמור להיכנס לי בתוך האצבע. דבר כזה. זה נראה לי די מצחיק, ואני חושבת שזה יהיה די כושל. לא נראה לי שזה יעבוד באמת. אני שונאת עטיפות של דברים כאלה. וזה נראה... כאילו יש לי מסמר בתוך האצבע. הדבר הבא זה אחד האהובים עליי, ו... זה שיניים כאלה מגעילות, צהובות. הדבר הזה עלה לי 6 שקל. איזה יופי. אוי אוי. אוי. טוב, אני הולכת לשים את זה. אוי, זה לא נראה לי טוב. זה לא נראה לי מחוצה. אני חייבת לחטא את הדבר הזה. זה נראה לי כזה מגעיל. 3, 4. מה קורה, מאמי? את מגעילה? אוח, זה נופל לי. ממש נחמד הדבר הזה. אבל לא. זה מוריד לי כל היופי שלי, של הפוני ושל הכופה. ביי. נקסט, כמה שאני אוהבת ספמים. כל שנה אני אנסה ספמים ואין מה לעשות, ספמים לא נגמרים לעולם. אני פשוט אוהבת אותם כל כך. תמיד חשבתי וחלמתי שיהיה לי ספם. איזה בחורה נען, איזה בחורה יפן, איזה סקסי, תראו איזה יופי עם השפם הזה שנופל לי, למה? כי יש לי גלובס. זה כאילו מרגיש לי שאם אני עושה עכשיו ככה, אני יכול להיות אחלה גבר. היי, אז פה חיים. למה קראתי לעצמי חיים? כי זה השם הראשון שעלה לי למוח. היום אני אלמד אתכם איך עושים קוקו. אתם לוקחים את כל השיער, אני ממש אוהב לגדל... קוקו, אני גם אוהבת את השפם שלי ממש. אני לא, כמעט לא מוריד אותו, אני עושה כזה פעם בשנה. אז ככה עשינו את הקוקו, אני ממש אוהב אותו, אני ממש כאילו אוהב לעשות כזה גם עם הפוני, אתם חייבים לסדר אותו. אם אתם לא מסדרים פוני, אז אין לכם מה, אין לכם מה לדבר, כי אני אוהב לעשות כמה דברים, אם זה אירוע חגיגי באמת לקחת ככה סביב באמצע, ואז יש לי כזה פוני מגניב, עם השפם זה נראה כזה. יו יו. ואם זה אירוע משפחתי, אתם יודעים, אני רוצה לראות כזה נורמל. אני עושה כזה ככה. ואז אני נראה קצת יותר... יותר בחור טוב. ואם זה משהו שאני הולך למסיבה, למשהו כזה, אני רוצה להדליק את הבחורות. אני עושה כזה ככה. משגע את זה, משגע את זה. וואלה. כל בחורה נדלקת ממני ככה. אני אומרת שבואו נעבור לפאה השנייה שקניתי ונעבור לדבר הזה. כן, גם כל פעם מחדש זה ייתקע לי בקופסאות. הפאה הזאת אמורה להיות כמו רפונזל כזה, כאילו זה מה שהיה כתוב. כאילו כל דבר! אוי לא. הפאה הזאת פשוט לא מוצלחת. היא נראה לי פאה לילדות. אם אני פותחת את זה, מה יהיה? זאת הפאה. יש לה שיער גלי עכשיו, מנשיר כאילו בצורה
מטורפת. אוי לא, אני נראית יותר רע מקודם. כאילו את הפאה השנייה הצלחתי להציל, אבל את זאת זה פשוט עבוד לה. גם יש לה קשירות מטורפות, היא גם מנשירה, וגם כאילו, תראו, זה גם כואב לי בעיניים, זה נכנס לי כל מקום אפשרי. אבל מזל שאולי אני אצליח לתקן את זה. תצאי לי מהפרצוף. אולי אני אצליח לתקן את זה עם משהו שמצאתי, שזה יהפוך אותי לאלה יווניה. זה נראה כמו איזה משהו של סוכות, כאילו. זה נראה כל כך, אבל כל כך זול. זה כאילו עלה לי 5.90. עלה לי 6 שקל, וזה פשוט פיסת בד ששיתחו אליה עלים. הדבר הבא שאנחנו ננסה, ואני מקווה שיעבוד לי, זה כל מיני מדבקות כאלה ליופי ולקישוט הפנים. זה ההיילייט החדש שלי. וואו, גורג'ס! ועכשיו נשים כזה על המצח את הדבר הזה שזה מלא לבבות וחמוד כזה וברוד, ואני רואה הכי חליסי של הממתקים. איזה יפה זה! אני מרגישה כמו סקורה! אני חליסי של הממתקים, של העלים, אני שולטת בכולם, כולם צריכים להביא לי ממתק אחד בחודש. שלא יפול. ממתק אחד בחודש כדי שהממלכה שלנו תהיה שלמה וטובה ומלאה במתוק כדי שאני אהיה מתוקה ושאני לא יהרוג את כולכם. והדבר האחרון שאנחנו ננסה זה צבעים זוהרים. פעם שעברה לקחתי צבעים והם היו פשוט גרועים בקושי יצא מהם הצבע. הפעם לקחתי צבעים זוהרים, הם גם נראים כאילו בקושי יוצא מהם הצבע. היי, אני טל. בואו נעשה כזה אודם זוהר. נראה לי לא רצוי לעשות עם זה עודם, כי זה קצת יש לו טעם של... לא. הלו, בשום דבר לא רואים כלום. אוקיי, בזה רואים. אז נעשה כזה ככה. מה הקטע? מה? חייבת לקרוא מה כתוב על העתיקה. איפור מקצועי לילדים ברישיון משרד הבריאות. האיפור של נויה. אל תקנו את האיפור של נויה. הוראות שימוש. יש לצבוע את הפנים לפי הצורך באופן עצמאי או בעזרת מבוגר לוודא כי כל המשטחים והריהוט בהם עושים שימוש מכוסים ולהשתמש בסינר למניעת החתמת הבגדים. כאילו, אתם רוצים להגיד לי שהדבר הזה לא עובד לי על הפנים, אבל הוא יעשה לי קטן בבגד? בשימוש עצמאי יש להשתמש במראה. אני משתמשת בטלפון, הכל. הכל בסדר. ניתן להשתמש במברשת או ספוג. יש לטבול את המברשת או הספוג במים בכל מעבר לצבע אחר. לא הבנתי. אבל לא יוצא מזה צבע. לא יוצא צבע, לא. אז זהו חברים, אני ממש מקווה שאתם נהניתם מהסרטון הזה. אם כן, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם, ואם אתם רוצים לרכוש את הקשת שלי, אל תשכחו, זה למטה, יש קישור בתיבת המידע, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם כל כך, כל כך, כל כך. ביי יוש! זה קשה.